חזרתם אלינו, אתם איתנו, ערוץ 20, כל העם שומעים את העם, לא דרך פרשנים, לא דרך סוקרים, אנחנו רוצים לשמוע לב אל לב, אוזן אל אוזן, מה העם מרגיש עם ההפגנות, עם הפרויקטור החדש, עם הממשלה, בחירות כן, בחירות לא, כן תקציב, לא תקציב, משטרת ישראל מתפקדת, לא מתפקדת, ובכלל, מה דעתכם על המצב? איתי כבר נמצא צדיק ראשון, מה שלומך? ברוך השם. מאיר. כן. מה שלומך? אני ברוך השם, אבל כן, אני... אני אזיק לך. אוקיי. אני רוצה לדבר בשם קבוצה של אנשים שכמוני. איזה מהאנשים? חברים שלך? חברים, אנשים שאני מכיר, אנשים במצב כמוני נפשי. מה מצבך כמוני? מה אתה עושה עכשיו? למה המצבך נפשי? אני עברתי תאונת עבודה, ומאז אני לא עובד וכל החיים שלי השתנו. כל החיים שלי התפרקו מאז. מה עבדת? עבדתי מתקין תקשורת, מקטין תקשורת בזה תעופה רמון. מה קרה? אבל זה לא הנושא, כן, זה לא הנושא, כאילו, מה שקרה, יש לי פה פלטינות בכל הגור, סיפור, לא פשוט, אבל לא נתחיל עם זה כי זה סיפור ארוך, אבל לא זה אישו. מה שכואב לי היום ומה שמפריע לי היום, ולהרבה כמוני, שיש דברים כל כך כל כך לא ברורים, שאנחנו כאזרחים, לא מצליחים להבין את זה. עכשיו בוא נדבר הכי פתוח. אני אדבר איתך על הערוצים. אני אקח איתך, נלך איתך על ערוץ 11, על ערוץ 12, על ערוץ 13 ועל ערוץ 20. אני באופן אישי מזדהות פוליטית, מזדהה עם ערוץ 20, כי יש לי עבר, יש לי דוד שנקלה בכלא אקו, אנחנו, הוא היה באצל, בגין היה המפקד שלו, אז כל שנה אנחנו... מכבדים את היום הזה, כאילו זה יום קדוש בשבילנו הכי קדוש. לעומת זאת, יש את הערוצים, למשל, אני אתכה למה אני מתכוון. כך תסתכל על בועז ביסמוט ביום שישי, שהוא נמצא בפאנל מול חמישה שמאלנים. חמישה שמאלנים. אף אחד, לא, אין משפט אחד ששמעתי שהוא מצליח לסיים אותו, אבל הוא הקול שלי. הוא מדבר בשמי. ביבי, לא ביבי, אני, זה כבר לא, זה, ביבי, ביבי, לא ביבי, זה כבר לא מעניין, כאילו, המצב שלי מעניין אותי, לא, כבר לא מעניין אותי. ברגע שאני במצב הזה, זה כבר, אתה יודע, המצב השחור הוא למטה, אז זה כבר לא מעניין. מה זה המצב שלך כרגע? המצב הכלכלי, המצב הנפשי, זה כל דבר שגורר כל דבר, ואתה יודע מה? וכל החרטות של, של כולם. כל החרטות של, של, של אנשי ממשלה, של אנשי ממסד, של אנשי משטרה, ואתה יודע מה, אני, ועל רקע אישי, אני מבין, אני, תשמע, אני אהבתי את ביבי עד הקורונה. מהקורונה אני לא יודע אם אני אוהב אותו. למה? יש לי סימפתיה אליו, כן, אימפתיה, כן, אבל אהבה, כבר אני לא בטוח שיש. מה קרה? יש לי הרגשה של בן זנוח, זנח אותנו. כאילו, זה לא אומר שמי שהצביע לי בקלפי הוא צריך לבוא להם צ'קים להגיד לו כך, זה לא לזה התכוונו. אבל, כאילו, טעם, אתה רואה מה קורה, אתה רואה. ההפגנות מוצדקות לדעתך? איך? ההפגנות מוצדקות? זה כמה מאוחר, זה מאוחר מאוד כמה ההפגנות האלה. ההפגנות האלה היו אמורים להיות... מי שהיה חכם היה צריך לעשות את זה עוד לפני, אבל המוצדקות לחלוטין... אין עוררים. כן? כן, יש כן ויש לא. תמיד, בכל דבר יש כאלה שתופסים את הפינות שלהם, כאילו, את הדברים האישיים שלהם. סף שפיר, לכי לכנסת, מה את עושה בכנסת בכלל? היא הלצנית. כאילו, לא, אבל אתה... באת מהפגנה, איציק שמולי, באת מהפגנה. אתה באת מהאוהלים, אתה בעצמך, אתה, איך קוראים לו, אכן אני כועס על ביבי איבד אותי, בגלל הנציג שלו, שהוא שלח שר בלי תיק, אין לו תיק, יש לו לשכה, יש לו עוזרים, יש לו נהגים, יש לו ביטוחים, יש לו... מה שאני ארוויח אולי במאה שנה, הוא בחודש עושה את זה. שנייה, הוא בחודש עושה את זה, והוא קורא לאנשים חרטה, שהוא בעצמו שר חרטה. הוא, אני אומר לך, צריך להינג בי, אתה חרטה. אתה אין לך תיק, אין לך מילה, אתה סתם יש לך כיסא ושולחן שאין לך מה לעשות שם בכלל. אני איתך. עכשיו, אתה אומר שההפגנות האלה מוצדקות וטובות, והן באות לספר לנו על המצב, אנשים זועקים, כואבים, והכל טוב וקיים, אין... לא, אתה יכול לדבר איתי ככה. ברעיון אין מה לעשות. עכשיו, אתה אומר שהכל נכון ומוצדק. צריך בחירות, צריך להחליף את הממשלה? בחירות כבר לא יעזור. מה יעזור? מה יעזור?
הרי אתה יודע, יש כאילו, איך אני אסביר את עצמי בצורה הכי פשוטה והכי ראויה? הכל מההתחלה, כאילו, בלי, כאילו, הפוליטיקה זה משחק בפני עצמו, אבל המשחק הזה הוא לא משנה, כי אנחנו מגלים שהפוליטיקאים שלנו בעצם, הם השקרנים הגדולים. הם השקרנים הגדולים. צריך להחליף אולי לאחרים. ומה יהיה בבחירות? מי נביא? מה נעשה? מה נעשה? מה נתנו פה? נביא את יאיר לפיד, דוד בנט, נביא את בן, את גן. שלום השם ירחם. למה? אתה זוכר את קצבאות הילדים? זה שמדבר עכשיו, מי קיצץ לילדים? מי עשה את כל הסיפור של הילדים? את קצבאות הילדים? מי קיצץ להם את החלשים, לחלשים, לנכים ולזה? למה לא הלכת לאליטות? למה לא הלכת לאלה שיש להם? זאת אומרת, אין לך אף אחד במקום ביבי, אז מה יש להפגין מול ביבי? למה? כי ביבי, צא לעם. רד למטה, תפסיק לשלוח את הנציגים, את הקוקסינלים האלה. צא לעם, בוא לעם, בוא דבר איתנו. בוא תראה מה מפריע לנו, בוא תראה איפה אנחנו. אתה שולח נציג שיגיד לנו חרת, ואתה עוד לא אומר כלום בטלוויזיה? אתה תגיד לו לעדי, אני רוצה לשמוע. הוא אמר, הוא הגינה את זה. אחרי כמה זמן, עודד? אחרי כמה זמן? אני לא מאמין שבממשלה הזאת יש מישהו, בקואליציה הזאת, שיש מישהו יכול לדבר בלי שביבי ידע לפני מה שהוא אומר. ביבי צריך לדעת את מה שהוא אומר, ואז אם יש לו רשות... אני חושב שהוא היה, הוא אמר את זה בתוך לעת, שיחה עם ברקוביץ', יכול להיות שזה לא היה בדיוק תכנון מתוכנן. אני ראיתי את כל, אני שקוע בתוכניות האלה, אני חולה פוליטיקה, אני מת על פוליטיקה. הוא אמר את זה, תשמע, גם אם לא אמרת את זה בלעת, קום תתנצל, קום תתקן את עצמך. קום תתקן את עצמך. עד, כאילו, אנשים, עודד אנשים, אלפת לחם, אחי, אלפת לחם, ויש פה אנשים בעלי משפחות. יש פה אנשים בעלי משפחות, יש לנו בעיה אמיתית במדינה. פת לחם היא בגלל הנגיף, יכול להיות שיש בעיה עולמית. אבל האם ביבי הביא את הנגיף? לא, לא ביבי הביא את הנגיף. למה אתה נועל אותי על ביבי? כאילו, למה ביבי? הממשלה, אולי הממשלה. אתה אומר שההפגנות מוצדקות. שאלנו על הממשלה, כאילו... ביבי אמור, כאילו... תשמע, ביבי קפיטליסט. ביבי גאון. ביבי יודע לעשות דברים. ביבי עשה דברים, ביבי כשרצה לצאת ממשבר, הוא עשה משבר יותר גדול מהקורונה. זה מה שמספרים לנו, זה בהקשר למה שהיה עם הבחור הקודם, זה בוא נקשור את זה לשם. אבל ביבי, אם באמת ביבי יודע לצאת ממצבים כאלה, הוא הגאון, הוא בין היחידים בעולם הוא עשה את זה, הוא הוכיח את זה. היה לנו משבר, עברנו איזה משבר, עברנו כמה משברים, יותר גדולים מזה. אז מה קרה? לא קרה שום דבר. גם זה יעבור. יעבור ומה יהיה אחר כך? אין בעיה, יעבור מה יהיה אחר כך? שיעבור, עבר הנגיף. אני כבר לא מתייחס לנגיף כנגיף. בסדר, אני הולך למסכה, לא רוצה לקבל 500 שקל דוח. זה הסיבה שאני הולך עם המסכה, בסדר? אולי הפרויקטור גמזו יציל אותנו? גרוני גמזו? מה דעתך? הדעה שלי... נראה לי שזה... אם באמת הוא יצליח לקחת את הסמכויות שלו, הוא כן האיש המתאים והוא כן האיש הנכון, למה ברבה שלו? למה השתנה? למה בדקה מה אנחנו... בסוף בחרו, מה שבחרו. עודד, בוא נעשה סדר. אנחנו מדברים, ואנחנו לא מדברים על העיקר. העיקר הוא הבלבול. ברבש, גם זו. כן פותחים, לא פותחים. דברים, יש דברים שמדברים אליי בבית. אני לא יודע אם לצאת מהבית היום, לא לצאת מהבית היום. כן לעשות, לא לעשות. אתה יודע, כל מיני דברים ש... די, כאילו חלס, זה מאוס. גם המצב שלנו, גם ככה קשה. גם ככה הוא קשה. אני פה, הנה, כך. הנה, קנייה של השוק. בבקשה, אתה יודע כמה? 10 שקלים. היה לי רק 9 שקלים. יש לי ילדים שאני קנה להם סוכריות, וזה כאילו, אתה יודע, הקטע של... באמת. כאילו, אני לא מסכן. ברוך השם, השם, אני חי. אני מודה להשם על כל שנייה. אני על כל שנייה. אני לא רעב, אני לא... אבל... כאילו, זה לא אמור להיות ככה, עודד. זה לא אמור להיות ככה. לא ההתנהלות, לא הרפואה, כי אתה מצד אחד מבין, אין לך אמונה גם ברפואה. ברפואה איבדתי גם את האמונה. למה? אתה מבין שיש לך רופאים שמושכים את זה לכיוון שלהם. כל אחד רוצה למשוך את הכסף שלו, את הכסף לכיוון שלו, לכסף לכיוון שלו. מה עם האזרח? בסוף על מי זה יבוא? זה יבוא על הנכים, יבוא על הילדים, יבוא על החרדים. בסופו של דבר זה יתהפך לחרדים, זה יקרה, כי אין ברירה אחרת. לא יהיה משהו אחר. לא יהיה משהו אחר. ואז מה? ואז באמת מלחמת אחים. חס ושלום.
חס ושלום, חס ושלום, כן. בוא נאחל לעם ישראל שיהיה טוב, שהמשפחה תתאחד, שעדיין יהיה רגוע, נחזיר, ננצח את הנגיף, יחזרו המקומות עבודה, ולא נמצא בבך... דבר אחד לסיום אני אגיד, ביבי, איתך אני מזדהה בעניין של הפרקליטות. בית משפט זה חותם את גומי של הפרקליטות שהם מאפיה, הם מאפיה במלוא מובן המילה, זה מאפיה שאי אפשר עליהם, וזה מתחיל מהחוקר הכי קטן שיכול להיות, במילה שלו, ברגע שזה מגיע לבית משפט, זה חותם את גומי, השופטים חותמי גומי, וזה הדבר הגרוע שיכול להיות. ועל זה מה שביבי נלחם, כביכול, אם זה הכוונה שלו, זה שהוא כרגע בצרה כזאת או אחרת, אז זה יכול לקרות לכל אחד. אין בעיה, אבל יש דברים שאני באופן אישי כאזרח המום. למה אתם לא מדברים על, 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 למשל, על, על, על אשכנזי? למה אתם לא חושפים הקלטות? בני גנץ, אתה ראש הממשלה, חליפי, אותך אני שואל. אתה לא ידעת כמה זמן אתה עובד בחברה, מכרת מכרז למשטרה? אתה לא ידעת, אתה לא מסוגל לענות על זה? יש פה המון שאלות שאנחנו נחזור עליהן, אבל אנחנו... אין מה לחזור, זה בדוק. אני מתחר, אז אנחנו... שהיה צריך לעמוד בקריטריונים, ובקריטריון הזה היה צריך להיות 14 שנה, הוא היה אמור לעבוד בחברה מסוימת כדי למכור למשטרה מוצר. הוא עכשיו שהוא עומד בקריטריון. הוא עמד בקריטריון, אז אתה לא גנב. טוב, בוא נעשה שיחה, נעשה הפסקה. קיבלנו דברים חשובים, אנחנו מודים לך שהיית איתנו, ותודה רבה שבאת. אמן, פרנסה, פרנסה, פרנסה. אנחנו רוצים עכשיו לעשות הפסקה קצרה, כי בכל זאת צריך לחזור קצת לפרסומות. אנחנו נחזור לפה עוד אנשים שרוצים לדבר כאן בשוק מחנה בירושלים. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו. שמח בשוק מחנה יהודה. איזה, די. עודד אמר לספור עד שלוש. על החוף. התחילו עוד פעם, עוד ניגון. עוד ניגון, נקדים שלוש ו. שלוש, ארבע ו. עודד אמר להרים ידיים, להרים ידיים. עודד אמר לשים ידיים על הראש. ידיים על הראש, לשים ידיים. ידיים. איפה הכפיים לעודד הגדול? היי, לא, לא צריך להגזים. שוק מחנה יהודה בירושלים שמח כאן בשוק, ואני איתך, יקירי. בוא נדבר דברים רציניים, נצא מהחגיגות. מה שלומך? שמך בישראל. ברוך השם, יוסי אטיאס. יוסי אטיאס, מה דעתך על ההפגנות כאן בארצנו הקטנה? הצד השמאלי מרגיז אותי מאוד. קודם כל, מבחינה דמוקרטית... מה מרגיז? לכולם מותר להפגין. או, ברוך השם. זה ברור, אנחנו אנשים. אבל הצד השמאלי מאוד מרגיז אותי מסיבה מאוד פשוטה, כי הם באים בלי טענות. הם עושים משהו שלא היו צריכים לעשות מבחינת... בואו נתחיל, רק נדבר על בלפור. עזוב שביבי יושן שמה, שזה הבית שלו. מה עם השכנים? כל לילה לבוא ולהפריע. הם יודעים שגרים במקום שצריך להפגין בו. מה זאת? זה חלק מהמדינה. יש הפגנות, משטר דמוקרטי, זה מה שקורה פה. כן, אבל הם אנשים שמייצגים כל הזמן ומדברים על הנושא הזה של הטעם החברתי, שבן אדם לא יהיה לו רע, וכל כך כואב לי ש... רע להם, הם בוהים זועקים, אנחנו רוצים פרנסה, רוצים לנצח את הנגיף, יש להם הרגשה לא נעימה. אז בואו נתחיל קודם כל, לפני שאני אדבר עליהם, הקורונה שהכניסה אותנו לכל המשבר זה הקדוש ברוך הוא. אנחנו אנשים מאמינים שקדוש ברוך הוא הביא לנו את הדבר הזה, בשביל שאנחנו, כל אחד, איך אומרים, ייקח חשבון נפש לעצמו. אם זה יהודי, אם זה ערבי, אם זה שמאלני, שכל אחד יהיה לו את הפינה שלו. אם זה בן אדם חרדי, שהוא יחשוב, אולי בבית הכנסת הוא דיבר, והוא צריך להתחזק בזה. ואם זה בן אדם שהוא קצת יותר מסורתי, איפה שהוא יותר להסתכל. אבל בקטע החברתי, מה שקורה איתנו עכשיו, אנחנו צריכים לכבד אחד את השני. אתה לא, הנה, אתה עצר, אומר לכבד, ואיך שהתחלת את הרעיון, אמרת, אני מרגיזים אותי השמאלנים כאילו איזה אויבים. לא, קודם כל הם לא אויבים, כולנו אחים. מתחילים מההתחלה, לא מרגיזים אותי. הם אחים, אנחנו בני ישראל, בני עם אחד, אבל יש את הרמה הזאת שהם כל הזמן דורשים שלמה אין צדק. מה זה הם? הם זה אנחנו. הם זה אנחנו, אבל הם ספציפיק, הרי אנחנו סיימנו בחירות עכשיו, והם רצו המון המון דברים חדשים. אז הם קיבלו, הבן אדם שלהם, בני גנץ, הוא התחבר עם ביבי נתניהו. בואו, תנו לממשלה להיבנות. נכנסנו למשבר בקורונה, כולנו סובלים, כולל אני.
בסבל גדול, בפרנסה, בקשיים, בהכל. אבל בזה שתצאו להפגין, זה לא ייתן את הכל, כי הנה, בזמן שאתם רוצים להפגין, ביבי אישר המון המון דברים לטובת כולם, הוא לא אמר זה לימין או לשמאל, ופתאום אתה רואה שילוט ש-750 זה לא יתאים, אולי 3,000, אולי 5,000, כמו בן אדם שהתראיין ואמר שנכנס לי פעימה של 100,000, בסדר, חכה, תן לה דברים לזרום. הפגנות האלה ממוענות, הן פוליטיות, הן באות מהשמאל לדעתך? בטוח שהן ממוענות, בטח מאנשים גדולים וגורמים שם, יש להם את האנשים החזקים, זו עובדה שאנשי הימין יש מאחורינו אנשים חזקים המון כסף, והם באים עם הפשטות שלהם, עם הדגלים הפשוטים, אוהדי ביתר, לא משנה מי. הם לא, רואים שזה לא ממומן. תראה את האנשים עם שקי שינה, מישהו מביאים להם לאכול. יום אחד עברתי שם, אני רואה את פיצה דומינוס, מורידה להם ארגזים. לא ראיתי, בימין לא ראיתי שום דבר כזה, שמישהו מוריד לאנשי הימין דברים. ביבי נתניהו לא נותן את הדבר הזה, שיהיה מישהו שלא יקבל אותו דבר כמו כולם. וזה הכואב, שהימין הפוך רוצה את השמאל. השמאל לא רוצה את הימין. עד כדי כך. כן. תגיד לי רגע, אולי צריך בחירות? בחירות זה לא הפתרון, אבל אם לא יהיה ברירה, אם שמה למעלה הם לא יסתדרו, כמו שאומרים, עושה שלום במרומיו. אם החבר'ה הגדולים שמה לא יסתדרו, אז זה יהיה בחירות. אבל למה? מה עשינו בזה? עוד בן אדם... אנשים לא מבסוטים אולי עם התפקודו של בראש הממשלה. אבל ראש הממשלה זה בן אדם שהוא מנוע, שהוא עשה את הדברים כבר במשך 3 קדנציות. זה הזמן אולי דווקא לעשות הפסקה? אז זה המינוס שבמדינת ישראל תמיד מסיימים בן אדם שהוא בסוף עשה לא טוב. למה? בואו ניתן לו את הצ'אנס, הסתיים טיפה הרמה של הקורונה. הנה הגיעו אנשים חזקים למערכת של הקורונה, טיפה ירד הלחץ. אין מה לעשות, עסקים סגורים. אז הנה, אני נמצא פה בשוק מחנה יהודה, אני רוצה עסקים סגורים להשכרה. אז ברור שאנשים גם מהימין יקומו וישתוללו על אחד שמי, ראש הממשלה. אבל הפגנה לא תפתור, היא תעשה המון. אפשר לעשות עם זה רעש גדול, אולי זה ייתן עוד איזה נקודה. מה יפתור? מה יפתור? דיבור עם כל התושבים בכל אזור, מה החוסר של כולם? הרי יש לנו הרבה עשירים במדינה. מה קרה? על מה עכשיו הם יקבלו את כל הכסף? מה, בדיוק זה ישנה להם את החיים? בואו נחלק את זה לאנשים שאין להם מה לאכול, מה לשתות. בואו, הביטוח לאומי יודע הכל. פה הכעס על הממשלה שחילקה את הכסף לא נכון. הנה עוד דבר שעשו טעות. זה נכון. אבל... אולי התפקוד של המערכת הבריאותית, כל מה שקרה, לא היינו מוכנים, לא העבירו את הפיקוד לצהל בזמן. יש המון טענות לממשלה שלא תפקדה, נכון? יש המון טענות, תמיד יש תקלות. אין מושג הזה שאין תקלות, גם שמה. אבל מבחינת מערכת, אנחנו רואים את זה מהצד שהם בעייתיים. בואו שמישהו יישב בפגישה אחת בבית חולים, להבין מה הם קיבלו, איזה ציוד. התחלנו עם בלי מכונות הנשמה. המדינה עכשיו עם 2 מיליון מכונות הנשמה, עם הכל. זה מדינה מתפתחת, אנחנו לא מצאים בסוף העולם. בקיצור, איך המשטרה מתפקדת מול המפגינים בצורה טובה? תן לי ציון בין 1 ל-5. אפשר להגיד 5. מעולה. חשבתי שתגיד 1 עד 10. היא עושה את העבודה, משטרה זה משטרה, קצינים זה קצינים, הם יודעים מה שהם יודעים, יוצאים לדרך, לפעמים נתקלים עם חיות אדם שבאים מולם, לא משנה באיזה מגזר, אבל יש פעמים שרואים בעיניים שהם עוברים את הגבולות, והם צריכים לתת על זה את הדין בלי לפחד, לא יגיד, הסקנו מסקנות, עשינו ככה, זה הבן אדם, עשה טעות גם אצלנו, הוא שוטר, לא שוטר, חביבי, לא הוציא אותו, אין מה לעשות. פצעת אנשים, פצעת ילד קטן, ילדה קטנה, עשית ורדפת בצורה אכזרית אחרי מישהו שהוא סך הכל היה עם איזה דגל ובדיוק הוצאת עליו את העצבים, לא פייר. אז המשטרה היא עושה את העבודה, יש מקומות שלא. תן לי ציון לפרויקטור החדש, פרופסור רוני גמזו. אני חושב שהגיע לפה תותח. לדעתי הגיע לפה תותח, עובדה מוסרית שהוא מתחיל במילה הראשונת, אני לא רוצה, זה אומץ להגיד, אני לא רוצה סגר. חלילה אם יעלה התחלואה, יגידו לו בגללך. הוא אומר, לא, אני לא רוצה סגר, זה פסיכולוגי מטורף. למה? כי הוא אומר, חבר'ה, מסכה, שימו, יהיה בסדר, זה בציוד שמסכה עזרה. איך אנחנו יודעים מזה? הנה, הפסיקו לדבר איתנו על הכפפות, כי משטחים זה חרטה בגדול. אבל הנה, המסכות עוזרות. חברים, שימו מסכות, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, זה פרשת השבוע. נשמור, נשמור על עצמנו, בואו נשמור על עצמנו, יהיה בסדר. פסקת ההתגברות של אילת שקד, מה אתה אומר? אין לי תשובה על דבר כזה, כי אילת שקד זה מעצמה בפני עצמה. לא, אבל בגץ, מה, אולי צריך קצת להחליש אותו לדעתך? בגץ זה גוף שאין ספק שהם כאילו הם קימו את המדינה. לכן הם כאילו מרגישים, בואו נגיד ככה, ביבי נתניהו לא יכול לעשות כלום בלי בגץ. זה אומר שאם יש שם כמה, איך אומרים, קולגות חדשות, מהצד שלנו, מהצד ימיני,
יש שם הרבה אנשים שהם החליטו לנהל את המדינה בצורה שלהם. אם יש שם איזה, איך אומרים, נקודה קטנה, עובדה, מול ראש ממשלה, יש ראיות חותכות שהוא לא עשה כלום. שמפניות, עניינים. והם מחפשים עוד נקודה ועוד נקודה ועוד זה. הנה, יש הרבה אנשים שמערכת החקירה שלהם, אני לא רוצה להגיד שמות, שרים, חברי כנסת, הנה, לא פותחים איתם את התיקים, למה? כי הם מחפשים משהו. המדינה מחפשת שהמדינה זה בגד. מה, ביבי נרדף? ביבי נרדף זה ברור. ראש ממשלה שלא עושים לו בית ספר, לא על כלום. בטוח שזה מכלום. עד כדי כך. כן. הכל מומצא? הכל מוצא, ביבי נתניהו לא... מומצא, הכל מומצא, מומצא. כן, מומצא. אפשר להגיד שזה מומצא מסיבה אחת, כמה הם יכולים לראות את הבן אדם עם העניבה הכחולה הזאת, והעניבה האדומה, מחייך למצלמות עם כל המשברים, עם כל הדברים, עושה עבודה, פצצה, בגלל כמה מיליונרים שהגיעו להם לבית, או שהוא יתארח בכמה מקומות, הוא ראש ממשלה ששגע, עובדה ש... אבל עכשיו ובקורונה הוא עושה עבודה טובה לדעתך? הוא עושה עבודה מצוינת. מה שקרה, זה לא הוא היה השם בקטע שהיה איזה רגע מסוים שהקורונה קצת ירדה, ואז התפרצו ופתחו את הכל, זה אשמה גם שלו. השתגעו עם הכל, פתאום חתונות, הכל מותר, מ-10 ל-20 נהיה 500 מותר. אנשים אין להם מה לאכול, צדיק. אנשים אין להם מה לאכול, ואני לא רוצה להגיד שאני לא חלק מהאנשים האלה, כי לאכול במקרר יש, אבל כולנו קרסנו, וזה לא האשמה רק של ביבי נתניהו, זה האשמה גם שלנו, שאנחנו צריכים לשמור על עצמנו, וכמובן, יכול להיות שמערכת של משרד האוצר עכשיו לא עבדה בצורה הנכונה, בגלל שמה שהם קיבלו, קיבלו תיק בשנייה אחת, הרי בין ממשלה לממשלה היינו בקורונה. לא היה פה חילופי משמרות כמו שצריך. היה פה שכונה. אם היו פה דברים שיושבים כמו שצריך, עובדה, שלמה המנכ״ל בר סימן טוב ברח? כי הוא ראה שבין לבין יבוא גל שני. אז ידעת שיהיה גל שני, למה ברחת? טוב, הבנתי רק מילה קטנה על המשפחה. אנחנו בשבוע המשפחה, תן לי איזה מילה טובה על ערכי המשפחה שלך. מה זה משפחה בשבילך? משפחה בשבילי זה החיים. לי נולדה תינוקת אחרי 10 שנים. ברוך השם, מזל טוב. תודה רבה, ורק בת אחת, אז שבעזרת השם יהיה בכל עם ישראל שמחות ומשפחות. אין כמו משפחה, כמו המשפחה של עודד מנשה, שאני רואה אותו עם אשתו ועם הילדים, שהם עושים קידוש השם. אני רוצה להגיד לכם, לראות איך בן אדם שהיה ההפך הגמור, עם הכיפה היפה, עושה טוב, וערוץ 20 הרוויח מישהו גדול. אמן, אמן, תודה רבה, יקירי. שמחנו מאוד להכיר אותך. ימין חזק. טוב, תודה רבה לך. אנחנו רוצים לדבר עם עוד אנשים כאן בשוק. הנה, יש כאן חבר יקר, שלום, שלום לך. הנה, אתה איתנו. שמך בישראל, צדיק. טוני נתן. או, איזה כבוד גדול. מה יש לך לספר לנו? מה אתה יכול לספר לי ככה? מה אתה עושה פה היום בשוק? מה אני עושה בשוק? אני במקרה גר איזה קילומטר מהשוק. אני... כל יום קונה דברים פה, מקום עממי, מקום סימפטי. היו ימים שהיו מוזיקה בלילה, היום פחות בגלל מה שקורה. וזהו. מה אתה אומר על ההפגנות שיש עכשיו בבלפור? אני אומר לך את האמת, אני בהתחלה, בוא נגיד לפני שבועיים, שלוש, בהתחלה אני התחלתי לחשוב שזה פשוט... אנשים מיואשים שיש להם עסקים גדולים שפשוט אין להם אפשרות לעשות כלום עכשיו, הם נופלים. אבל אני לאחרונה, בכמה ימים האחרונים, התחלתי להבין שזה הרבה יותר מזה. זה אנשים, ביניהם יש אנשים שלא יכולים להתפרנס בגלל המצב שיש. ויש עוד איזה דבר פה שלא כל כך ברור לי מה קורה. זה כאילו... מה הכוונה? משהו פוליטי? כן, זה גם לא שמאל וגם לא ימין. זה מין להתעקש ולהיכנס למין אלימות כזה וכל מיני דברים שזה מביא, מוציא מאנשים את הדברים שלא היו צריכים לצאת, לפי דעתי. אולי צריך בחירות? מה אתה אומר? צריך בחירות? שיהיה בחירות? האם יהיו בחירות? אולי צריך בחירות? כן, בטח. אני אגיד לך, אני מאוד בעד ביבי. אני מאוד בעד ביבי, אבל מאז שלאחרונה אני רואה יש כל כך הרבה אנשים כאילו נגד, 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 אני גם לא יודע מי יכול להחליף אותו. איזה חוכמולוג יכול להחליף אותו. האמת, מפני שכולם על כולם, ואני חושב שהוא יותר חכם מכולם, הוא יכול להחזיק יותר טוב, אבל באופן זמני יש בעיה של... אם כל מנהיג שיכנס עכשיו, באופן זמני יהיה אותו הבעיה, אם לא יעשה איזה משהו
רדיקלי לגמרי, ואני לא יודע מה. הרכב הממשלה, לא צריך להחליף את הסיפור הזה של כחול לבן, אולי החלב בשר הזה לא עובד ביחד וצריך לעשות ממשלה חדשה? לא, אני לא... להרכיב ממשלה חדשה? אני לא יודע, זה גם, גם ככה. כחול לבן בקושי, מבחינת מנדטים, היו די חלשים. אבל ביבי הכניס אותם מפני שלא היה לו ממשלה. והיום הם עדיין חלשים לפי דעתי, והם גם פועקים, כל אחד עם הכיוון שלו. ו... אז אתה לא רואה איזה פתרון, צריך להמשיך מה שיש ולעשות הכי טוב שיהיה. שאנשים הצעירים, לפי דעתי, או שיכנסו כיוון אחר בחיים, קצת משהו, קצת לא בדיוק מה הם עושים, אולי ייכנסו לפרויקטים של בניין, שיש המון המון עבודה שם, באיזשהו עליות. להחליף מקצוע, לעשות שינוי בחיים. אבל זה לא פשוט, זה לא פשוט. אתה מדבר עם בן הבן, שהוא היה בצבא, והוא כבר שרף 3-4 שנים גם ככה. וגם הוא רק התחיל ככה. בואו. אני מבין אותך מה שאתה אומר. אני רוצה לך, תודה רבה שהיית איתנו. עשית עבודה נפלאה, דיברת יפה מאוד, ותמסור דש לכל המשפחה. להתראות לך, אנחנו נעשה חייבים לעשות את הפרסומות קצרצרות. יש פה עוד אנשים רוצים לדבר איתנו, אל תלכו בינתיים לשום מקום, תודה רבה. ערוץ 20, שוק מחנה יהודה בירושלים, אנחנו כאן בסערת האנשים, רוצים לדבר איתם על מה שקורה ישירות, לא דרך מתווכים ולא דרך סוקרים ולא דרך פרשנים, ואני כבר עם נוי שיש לה הרבה מה להגיד. שלום נוי, מה שלומך? שלום, מה נשמע? זה הלהקה שלך שפה מאחורה, את תומכת. חברות שלי. שלום חברות של נוי. איזה כיף, תכף לדבר גם איתכם נוי, מה קורה? בסדר. מה את עושה בשוק המחנה יהודה היום? יש לחברה יום הולדת, באנו לחגוג לה. מה, מי זאת? היא שמה מאחורי. היא לא שמה, היא לא באה אלינו. היא מתביישת, מתביישת, מתביישת. בואי. מה, אבל אתם לא עובדות היום? היא גדלה, אז היא גדלה טוב, היא גדלה יפה. מה אתם עושות, מה אתם עובדות? אני עובדת במסעדה בהרצליה. יש מסעדות? כן. נו, ו? בסבסטיאן. אני הייתי אוכל שם הרבה הרבה בחיי. באמת אני אומר לך, אני מכיר את סבסטיאן מצוין. אה יופי, תבוא, נערך אותך. אבל אני לא יכול לאכול שם, כי זה לא כשר. אכלתי כשעוד הייתי אוכל דברים אסורים. אוקיי. מה שלומך? בסדר גמור. איך החיים? יש עבודה? האמת שיש בלגן עכשיו, בגלל הקורונה. בלגן, אה? תגידי לי, מה, את בעד ההפגנות או נגד ההפגנות? יש לכם עזרה? מה דעתכם על ההפגנות? בואו, תתקרבו. מה עם ההפגנות? הן נכונות? הן מוצדקות? מורן. מורן, בואי מורן. בואי מורן, בואי, בואי, מורן, מורן, מורן. מה דעתך על ההפגנות? הן מוצדקות או לא? כמובן שמותר וצריך בדמוקרטיה להפגין, אבל מה דעתך על ההפגנות? את האמת שיש סיבה, חייבים להפגין כדי להראות שחשוב לנו, אנחנו צריכים לעבוד, צריכים להתפרנס. חייבים להפגין, להראות שאכפת לנו, שזה חשוב לנו לחזור לעבודה. ההפגנות האלה הם לזה? אולי הם הפגנות פוליטיות? אולי הם בכלל מספרות סיפור אחר? או שהן באמת ממוקדות למה שאמרת? שוב, יש כל מיני, יש כל מיני הפגנות, אבל... הפגנה שבבלפור שקורית כל יום כמעט. זה, אני פחות רוצה לדבר על הדברים האלה, אבל לדעתי כל הפגנה היא חשובה, זה דרך להביע את מה שאנחנו חושבים, מה שאנחנו מרגישים. ואין דרך אחרת כדי להראות שזה חשוב לנו, שהדברים האלה יקרו. הממשלה צריכה, מה שנקרא, צריך להחליף אותה? לא. לא רוצה להיכנס. לא, תגידי, הממשלה, שאלה טובה, עושים עבודה טובה בקורונה, צריך להחליף אותה, אולי לשנות אותה, כן גנץ, לא גנץ, כן ביבי, לא ביבי, תנו לנו משהו. אני יכולה להגיד רק שלדעתי, פשוט בחירות רביעיות זה לא נראה כל כך אופציה. למה? זה היה כבר 3 בחירות, זה כבר קשוח. אנשים כבר פחות יוצאים להצביע ככל שזה קורה שוב ושוב. מצד אחד בעד ההפגנות, מצד שני אנחנו רוצים לשנות, אבל כשאומרים לך, אוקיי, אז בואו נעשה בחירות ונחליף, את אומרת, בלי בחירות, אז זה מבלבל אותי. אז מה עושים? זאת השאלה, מה עושים? הנה, הדר, תענה, מה עושים? רגע, אנחנו רוצים לסדר את זה, נוי. מצד אחד אתם אומרים, כן, תפגינו, נכון? אמרת, חשוב להגיד, יש כאב. מצד שני אומרים, אוקיי. אבל יש להם מטרה, להחליף את השלטון אולי, שביבי לא יהיה יותר ראש שלה,
ואז אומרת, לא, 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 אבל לא זה, אנחנו לא רוצים שיהיה שינוי, אנחנו לא רוצים בחירות, זה בלגן. אז מה, אז אני בולבל, תסבירו לי עוד פעם מההתחלה. אני אספר לך. בואי. אני סגנית ב-Olms Place, תחום חדרי הכושר. עכשיו, הממשלה החליטה שהם רוצים לסגור לנו את חדרי הכושר, למרות שלא היו, לא היו מספיק, לא היו נדבקים כמעט בחדרי הכושר. אוקיי, לפחות ב-Olms Place לא היו בכלל נדבקים. אז אין סיבה לסגור את המקום הזה, והרגשנו כמו בשר תותחים שאנחנו המקום הראשון שסוגרים. ואין לזה שום הצדקה, ואז החליטו לפתוח את זה עוד פעם. ומכניסים אותנו לחלט ומוציאים אותנו מחלט, וזה פוגע בנו, זה פוגע במתאמנים, זה פוגע בעובדים, זה פוגע בכולם, בבריאות שלנו. אני מסכים איתך, הסברת יפה מאוד את הבלגן, ויש הפגנות על כאב, על... בעיה כלכלית קשה, אנשים מבולבלים, ויש נראה שאולי יש איזה בלגן, לפי דברייך, וצריך להחליף, או לשנות, או לעשות משהו שזה ישתנה. זה שיהיה סדר ופרנסה, ונחזור לחיים תקינים. אז מה עכשיו? הפגענו, אמרנו את מה שאת אמרת, מה את מצפה שיקרה? אני מצפה שיהיה סדר, שאם יש באיזשהו מקום מספר נדבקים גבוה, כן, סביר להניח שיסגרו את אותו מקום. אבל לא סתם לסגור בלי הוכחות לשום דבר, זה לא הגיוני. זה סתם יוצר בלבול. ובסופו של דבר אנחנו נפגעים מכל הדברים האלה. אנחנו מקבלים פחות משכורת אם בכלל. יש כאלה שלא מקבלים בכלל דמי אבטלה. אולי מי שמנהל את העסק לא מנהל אותו מספיק טוב. אתה חותר לשם. אני לא רוצה להיכנס לזה, עודד. אני רוצה לדעת. אני מדברת כל הזמן באוויר. אנחנו רוצים להגיע תכלס. בסדר, הבנתי, יש בלגן. אז אולי צריך לארגן אנשים שינהלו את העסק הזה קצת יותר טוב. נכון. צריך שמישהו ידע לנהל את הדברים, אבל שזה יסתמך על דברים מוצקים, לא סתם על דברים באוויר. אולי בעת הבחירות זה דבר חשוב, כי אנחנו רוצים הנהגה חדשה. עודד. לא, נוי? אני גם לא רוצה להיכנס לזה. למה? למה אתה מתכנס לזה? איך הפרויקטור החדש, פרופסור רוני גמזו? מה? יש פרויקטור, נכון? פרופסור רוני גמזו, הוא מנהל את העניינים. מנהל את העניינים של... החדש, כן. יפה. איך הוא? לדעתי הוא... ציון, בין 1-5. פוליטיקלי קורקט, אבל ברור שהוא מנהל את הדברים בצורה הרבה יותר טובה. אנשים חזרו לעבודה, הדברים מתחילים לקרות. ברוך השם. בסופו של דבר, אם יש אין, המשבר הכלכלי זה מטורף. אם נמשיך וניכנס לבור יותר עמוק, יהיה מאוד קשה לצאת מזה. איך המשטרה מתפקדת מול המפגינים? תני לי גם ציון, בין 1-5. זה משהו אחר לגמרי. הם לדעתי קצת... אלימים? כן. למה? תבדו את זה. אם רואים אנשים שמתפרעים ומפריעים לשכנים ועושים צרות, אולי צריך להרגיע אותם. הם עוברים על החוק. לכל דבר יש דרך, וסליחה, אבל המשטרה היא מנצלת את הכוח שיש לה, לא תמיד על הצד הטוב ביותר. אז... את מאוד זהירה. אני מאוד זהירה, אני בטלוויזיה, זה לא... אתה רגיל לזה, אנחנו לא עודד. תשמעו חברים, אני רוצה לדעת דבר אחד. אנחנו צריכים שהדברים ישתנו לטובה, נכון? כולם רוצים שהנגיף, נגבור על הנגיף, נכריע אותו, שהפרנסה תחזור, שאנשים יחזור לעבודה. אבל יכול להיות שבעצם זה לא תחזור לבנו. זה נגיף עולמי, זה מה שקורה בכל העולם, זה צרות שיש לכל הארצות באירופה ובאמריקה, זה לא רק קשור לביבי ולגנץ, זה לא קשור לכלום. אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, אבל בעצם... אין כרבה מה לעשות. לדעתי כן יש מה לעשות. עודד. אני חושבת שכן יש, נכון, זו מגפה, זה משהו שהוא עולמי, אבל זה המשבר הכלכלי הכי מטורף שהיה. ולדעתי, שוב, אני לא מזלזלת בקורונה, אבל המצב הכלכלי הוא על הפנים, וזה לא פחות גרוע. אנשים מתאבדים, אנשים נלחמים על הפרנסה שלהם. אנשים נזרקים לרחוב. כל העולם. נכון, אבל... אבל צריך לראות מה יותר קשה, זה שלבן אדם אין אוכל והוא נזרק לרחוב, אין לו איך לשלם את השכר דירה, או שפעת שאני לא מזלזלת, אבל שוב, צריך לראות מה יותר קשה. היא אמרה המון דברים, אבל היא לא אמרה שום דבר. כי אנחנו נזהרות לדבר בטלוויזיה. למה? פחדות. מה, אתם פוליטיקאיות? מה אתם מפחדים שיקרה? אני חושבת שצריך להיות פה שינוי. או! תקשיב.
עודד. אני חושבת שצריך לקרות פה שינוי, דברים צריכים לזוז, לקרות, ואם אנחנו נמשיך לעשות צעדים ולחזור אחורה וכל הזמן להתבלבל ולהתבחבש עם ההחלטות, שום דבר לא יקרה. מה זה אומר? שינוי, אחלה, אני בעד שינוי, גם אני רוצה שינוי. מה זה אומר שינוי? להחליף את השלטון זה שינוי? אין להחליף את השלטון, אבל אנחנו... אמרת את זה, היא אמרה להחליף את השלטון, היא אמרה להחליף את השלטון. מי יכול בתכלס להחליף את ביבי, שוב? יכול להיות שאולי אין מישהו שיכול להחליף אותו. זה חוסר ודאות, יש מצב. זה חוסר מדעות. כרגע המצב הקיים הוא לא טוב. השאלה אם יש אלטרנטיבה שהיא יותר טובה. או אולי לחזק את מה שיש, להפסיק את הבלגן, את ההפגנות, לחזק את השלטון, להתאחד, לתת כוח למנהיגים כדי שישנו את זה, ולא כל הזמן להסביר כמה רע. כן, כל הזמן מתנגחים בו ובאים נגד, וביבי בסך הכל, כאילו, לדעתי איך שאני רואה את זה, הוא באמת מנסה לעשות הכל כדי... שיהיה לנו ולהביא, וכל הזמן הכל מתנגש, ובגלל שהכל מתנגש, אז כאילו, יותר קשה לו לבוא לידי ביטוי, ועכשיו הוא צריך להתמודד עם ההפגנות ועם זה ועם... אבל צריך בכלל להפגנות תמיכה. נכון. יש משהו. כן. גמרי, אבל קורונה אסור, זה נוגד את ה... אבל למה? אלה שמתנגדים גם כן יש להם קורונה, והם לא מפחדים מהקורונה. זה מה שלא מובן, איך הם עושים את זה, כאילו... יש לך פה מתנגדת. המצב... חברה שלך חושבת... נדבר על זה. זה ביני לבין. נוי, מה קניתם לה? איזה מתנה לה כחברה? איזה מתנה קנינו לה, וואו. אמרו לי שערכי המשפחה זה חשוב, אבל גם ערכי החברות, נכון? נכון מאוד. משפחה זה חשוב, נכון? נכון. מה? רגע, תגידי, אנחנו רוצות לאחל ללירז. לירז, יום הולדת שמח, בבריאות, באושר. יום הולדת 25. בואי, יום הולדת היום, יום הולדת היום ללירז, לירז, תעמדי פה, לירז. לירז, בת כמה את, לירז? 25. וואו, את כבר, את ממש כבר גדל. הולדת בקורונה. מה קנו לך מתנה, את יודעת? קניתם לי מתנה? מה קניתם לי? ספרי לה. ספרי, ספרי, מה קניתם? חברות טובות? חבל על הזמן. כמו משפחה? כמו משפחה, ממש כמו אחיות, כל אחת מהן, אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. הלכו במיוחד, יצאו מהרצליה, עד ירושלים, לקנות לך מתנה. אתה רוצה לשמוע את הסיפור? תני לי את הסיפור, תני לי את הסיפור. בעיקרון היינו אמורות להגיע הרבה לפני לירושלים, אבל שמנו פשוט במלון. נו, נו. שמו פשוט השם של המלון, והעיר הייתה פחות חשובה כנראה, והגענו לחיפה. ועשינו מלון בחיפה, והם שמו את המלון בחיפה. אתם באים בטענות להנהגה? אתם לא צריכים לנסוע לירושלים, אתם לא צריכים לנסוע, אתם באות לבעות להנהגה? זה אשמת הווי, זה לא הגיוני שיש מלון באותו שם גם בחיפה וגם בירושלים. טוב שיש את מי להאשים. נכון. זה שזה רשת, הם היו צריכים לרשום בגדול חיפה ירושלים. אתם מבינים, אם אנחנו מצליחים לרשום ווייז נכון, מה אנחנו רוצים מביבי? מה את אומרת לסיכום? הכל בסדר? הכל בסדר גמור. את מדברת צרפתית? לא. אז תגיד לה מזל טוב, תגיד לה איזה איחול יפה מהלב. אני מאחלת לך שתמיד תהיה בריאה ומאושרת ומזל טוב. כל הכבוד לך, מעומק, תודה לכם, שיהיה מזל טוב. שיהיה רק שלום ואחדות וחברות כזאת, כמו בעם ישראל, כמו שיש לכם, כזאת חברות לכולם. תודה רבה לכם, כל הכבוד. ועכשיו אנחנו רוצים לדבר עם עוד אנשים יקרים כדי לשמוע את דעתם. בוא לפה, צריך פרסמות, אז קודם פרסמות, קצת הפסקה ונחזור עם עוד אנשים. מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו, ערוץ 20, כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים, אנחנו עם עם, כל העם, משאל עם אמיתי, פה לפה, אוזן לפה, לב אל לב, רוצים את האנשים עצמם, בלי מתווכים, כדי לדעת, בכל הגלים, כל האנשים, מה דעתם על המצב, על ההפגנות, על הפרויקטור החדש, על הממשלה, מה שלומך, יקירי, איך אתה מרגיש? אלן, אלן, טוב לראות אותך, עודד, אני גדלתי עליך. אני גדלתי עליך, תגיד לי, מה שמך בישראל? מורתי בכבוד. מוטי, תגיד לי, איפה אתה גר בארץ? אתה גר בחול. שתי דקות הליכה מפה. ירושלים. במרכז העיר, כאן בנחלאות. מה אתה עושה בחיים? סוכן ביטוח, עצמאי. יש עבודה? בטח, אנחנו עוד מעט נדבר על זה, אחרי השידור. לימד אותך על ההפגנות שכרגע קורות לנו בארצנו הקטנה? שאלה טובה, אני לא יצא לי לעבור שם באזור. אתה חיית בטלוויזיה. גם לא, אני פחות רואה חדשות, אני לא מתחבר לכל מה שאני רואה, לכל הכיתוב הזה.
אבל בגדול אני כן שומע. ומה שאני חושב על ההפגנות, תראה, אני יכול להבין את האנשים שקשה להם, את הצורך בכסף, בטח בתור עצמאי, שגם כן העבודה שלנו ירדה. ובכל זאת, אני חושב שיש דרך להפגין. אז ההפגנות מוצדקות או ההפגנות לא מוצדקות לדעתך? הפגנה כהפגנה היא מוצדקת, ההפגנות האלה אני חושב שפחות. למה? מדברים שם על דברים אחרים, על שחרור פלסטין, שאפשר לדבר על זה כל השנה, לא בתקופה הזו של הקורונה, נבחרה ממשלה בצורה דמוקרטית, ואני חושב שבמצב כזה כולם צריכים לקבל את ההכרעה של הרוב. לך שלא מקבלים את ההכרעה של הרוב? אני מרגיש שלאנשים קשה עם זה. למי שמפגין שם, קשה לו עם זה, ו... אני מאוד מקווה שלא רוכבים על העניין הכלכלי בשביל להחליף את השלטון. אני בחרתי ליכוד, אני מאוד מאמין בדרך של הליכוד, בכלכלה החופשית, שאני מאוד מקווה שגם הליכוד יעשה עם זה משהו, כי בחרנו משהו, אנחנו גם רוצים שהחברי כנסת יתחילו ליישם את זה, ונראה שהם לא עושים את זה, וברגע שהם לא עושים את זה, יש לגיטימציה לצד השני לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים א' ב' ג'. הליכוד לא עושה את מה שהוא צריך לעשות, דיברו על סיפוח ואיכשהו זה נדחה, דיברו על כלכלה חופשית, דיברו על לבקר את מערכת המשפט, שזה בסדר לבקר פוליטיקאים את מערכת המשפט ולבקר... הוא יצא בחירות עוד פעם? היו בחירות, 3 פעמים, וכבר אמרו את מה, העם אמר את דברו, מה ש... זה לא עובד, אולי החיבור עם גנץ, כחול לבן, זה לא... הם לא באמת מסתדרים ביחד. אין ספק. ואף על פי כן... יש ממשלה שנבחרה בצורה דמוקרטית, הם החליטו לעשות את שיתוף פעולה שאני לא בעדו, אני גם לא בעד האידיאולוגיה של גנץ, לא משהו מייצג, ונראה לי שיש פה איזה מישמש כזה שהוא לא טוב לאף אחד, לא לנו ולא להם, ובכל זאת בחרו משהו, אני מקבל את זה, כואב לי עם זה, קשה לי עם זה, ובכל זאת נבחרה פה ממשלה. אני רואה שדווקא מי שהצביע לגנץ, בא בטענות לביבי, למרות שהוא צריך לבוא בטענות למי שהחליט להיכנס עם ביבי לממשלה, הוא הרי אמר לו אני לא אשב איתו, לא משנה מה, גם ביבי אמר, אבל בסופו של דבר הם יושבים יחד, זאת אומרת יש פה איזו החלטה, אנחנו בחרנו במנהיג מתוך רצון שהוא יקבל החלטות שלפעמים הן לא נעימות ולא טובות, אבל שלא ישכח שאנחנו גם בחרנו בו, ותמיד יש פה איזה קטע כזה, איזה משחק כזה שאנחנו בוחרים בימין ומקבלים שמאל, וזה הדבר שהכי מאכזב אותי. זה מה שקורה עכשיו. מה זה? זה מה שקורה עכשיו לדעתך. זה מה שקורה עכשיו. אנחנו לא רואים שום שינוי בימין, והחברי כנסת של הימין שותקים. עוצרים פה מפגיני ימין, לא נותנים להם לעשות שום דבר, מחרימים להם מגפונים. אני שומע את התקשורת דווקא של ערוץ 20. אני אוהב מאוד להאזין לתוכניית רדיו, ואני רואה מה עושים שם. וזה עוצר עוול מאוד מאוד עמוק למצבי הימין. יש פה איזה משהו לא באמת מסודר, לא כך נכון לדעתך, אתה רואה פה איזה אבלה. ביבי שרחב על גל ההצלחה, ואנחנו הגל שלו, בזכותנו הצליח לגלוש, הוא לא מיישם את המדיניות שהבטיח. הוא הבטיח הרבה מאוד דברים, ויש לי כאיש ימין ביקורת עליו. אני חושב שהוא חייב ליישם את ה... הנה, הוא לא מיישם, אז הוא צריך להחליף אותו. יכול להיות. אם ביבי לא יספק את העבודה, את הסחורה שהוא הבטיח לנו, יכול להיות, כי אתה כבר אומר לעצמך לאן אנחנו נגיע בסופו של דבר. הוא הבטיח לנו כלכלה חופשית, אני עצמאי. אני רעב לזה שתהיה כלכלה חופשית. תהיה לך דוגמה. עכשיו יש לנו את רשות שוק ההון. רשות שוק ההון, כמו כל רשות, היא מייצרת רגולציה. והיא מקבלת החלטות, ואין לה אחריות על ההחלטות האלה. היא מכניסה לדוגמה את כרטיסי האשראי לא כחברות ביטוח חדשות שיכולות להוזיל מחירים, אלא כסוכני ביטוח כמוני, הם הגדולים ואני הקטן, ואיפה התחרות פה? לא תהיה שום תחרות. דיברו על סיפוח, ואין סיפוח, אנחנו נעשה את זה עוד חודש, כבר עברה חצי שנה, זה לא קורה, אנחנו מחכים לזה בתור אנשי ימין, אנחנו מאוד רוצים שזה יקרה, והדברים האלה לא קורים. הביקורת שלי היא הרבה יותר על הימין, כי אני לא חושב שהשמאל הוא חצי מהעם, אני לא חושב שיש פה מלחמת אזרחים. מדברים על מלחמת אזרחים, וזה דיבור אחד גדול שאין לו שום בסיס. השמאל, לדעתי, בסופו של דבר, אנשים טובים, אנשים לא טובים, זה לא העניין. הם 15% מהבוחרים. בטח השמאל היהודי, הציוני, הם לא רוב, הם לא שנות ה-90, מה שהיה פה פעם.
ומעבר לזה שיש לנו, היום פה לבוא ולהגיד את הדברים, הגיע הזמן שנתחיל ליישם את זה, זה נמאס לנו כבר, אין לנו כוח כל פעם... אתה הולך להפגנות? אתה חושב שאתה להפגין גם? אני לא הולך להפגנות, אני לא... תראה, זכות ההפגנה היא זכות שיש לכל אחד בחלק. למה אתה לא הולך להפגין? יש לך ביקורת. יש לי ביקורת, אני לא רואה שזה עושה משהו, ב-2005 זה לא עשה. להאמין כנראה שטראומה מההפגנות, זה הסיבה שהציבור הדתי-לאומי לא יוצא. ואתה רואה 200 מפגינים כנראה אצל ליאת בן-ארי ועוד גורמים שבאמת יש עניין לבוא ולהעלות את הדברים שהם עשו. לבדוק, לא לבוא ולהאשים, לבדוק, בסך הכל לבדוק. ברגע שאתה בא ואומר בואו נבדוק, ישר יוצאים עליך ב-200 קמ"ש. והח"כים שהם בעצם המוצא האחרון שלנו, לא עושים זה שום דבר, אנחנו צריכים בסוף השדה. אז אחד אומר לי, תשמע, נבחר, לקבל את הממשלה, לתת להם צ'אנס, אבל אתה נותן להם המון ביקורת. אז לפי מה שאתה אומר, צריך להחליף אותם, אתה, יש לך המון ביקורת, אולי צריך בבחירות ולעשות סיפור חדש. אתה צודק, יכול להיות שצריך להפגין מול הבית של ביבי, אבל שיעשה משהו. לא בשביל להחליף אותו. לא בשביל להחליף אותו, הוא נבחר בצורה דמוקרטית, חד משמעי. תגיד לי, מה דעתך על המשטרה הכי מתנהגת מול המפגינים, בסדר? תן לי ציון בין 1-5. טוב, טוב מאוד, גרוע, בינוני. אני לא אענה על זה ב-1-5. יש את החלוקה בין הקצינים הבכירים, שאני חושב שהם לא עושים את העבודה שלהם, לבין השוטרים בשטח שהם אנשים טובים, ואני חושב שכמו כל ארגון, פשוט אומרים להם, אתם צריכים לעשות א' ב' ג', אבל ברגע שאתה רואה שזה קורה בצד אחד ולא בצד השני, זה לא נעים. זה חלק מהעוולות שאנשי הימין מרגישים בטח. איך הפרויקטור החדש, פרופסור רוני גמזו, מה דעתך עליו? הידע שיש לי עליו זה כתבה שקראתי פעם אחת בישראל היום. אני מאחל לו בהצלחה. הוא בסך הכל בא לעשות טוב למדינה. אני מאוד מאוד מקווה שהוא יצליח. אין לי משהו אחר לומר, אני לא מכיר אותו. יפה מאוד. עכשיו אנחנו גם בשבוע המשפחה. אנחנו רוצים לשמוע לך, מה דעתך על ערכי המשפחה בעיניך? אז כמו שאמרתי בהתחלה, אני גדלתי עליך. לא, אבל אני לא משפחה. את עדן ראינו גם שהיא הייתה ב-MTV. כשאתה מדבר איתי על ערכי משפחה, ולמשל אני רואה אתכם היום, אני רואה את האושר שיש לכם, ו... באופן כללי משפחה, באופן כללי משפחה. אני מבין מה זה משפחה ומה זה ערכי משפחה, והרבה פעמים דרך דברים שאתה רואה. וערכי משפחה בעיניי זה ערך עליון, שצריך לשמור עליו, אבל איך הגענו לערך משפחה? כן, אנחנו עכשיו גם בשבוע, מעבר לכל הבלגן, תשמע, יש איזו תחושה של עם מקוטב, של כיתוב, כיתוב בעם. שמאל, ימין, אנחנו לא יודעים מה זה שמאל, מה זה ימין, והם בעד והם נגד, ומשטרות, ויש איזו תחושה לא טובה, לא נעימה. אנחנו רוצים גם לפתוח דברים אחרים, לתת את הערכים החשובים באמת, משפחתיות, אחדות, לראות גם נקודות אור אחרות. נראה לי ברגע שמעלים נושאים כמו ערכי משפחה, כשיש קונצנזוס על הדבר הזה, זה פספוס המטרה. סך הכל רוב העם הזה בעד ערכי משפחה, ערכי יהדות, מסורת, לאו דווקא דת, אבל כן המסורת, להיות חזקים בכל העניין הזה, אנחנו כבר שם. והרבה פעמים שאנחנו מדברים על זה, אנחנו בעצמנו מעררים את זה. ערכי המשפחה טובים פה, חזקים ויש יסודות. תמיד אפשר לבוא ולשפר את זה, אבל בסך הכל ערכי משפחה בעיניי זה ערך עליון. צריך לשמור על זה, אני מאוד מאוד מאמין בזה, בכל העניין הזה של משפחה יהודית טובה ו... אני חושב שזה הכל משהו שאפשר לשזור אותו בדבר אחד. יש הסכמה רחבה על הרבה דברים, ואנחנו הרבה פעמים לא רואים את זה. כמו שאמרתי מקודם, אני חושב שבאמת יש איזה כמה אנשים מאוד רעשנים שאוהבים לערער את הדברים ולהראות לנו שאנחנו במקום לא יציב. אבל במקום... הבסיס איתן. הבסיס איתן, איתן וחזק מאוד. אין מה לדאוג באיזשהו בלגן, איזה אנרכיה חס ושלום. לדעתך אין בעיה. אני לא חושש מזה. יש לי ביטחון מלא בעם שלנו ובחוזק שלו. בממשלה שלו? בממשלה, אם היא תתחיל ליישם דברים יותר, אבל עכשיו שהחברי כנסת שותקים, ממש ממש לא. אין לי ביקורת כלפי מרץ שאומרים את מה שהם אומרים. אין לי ביקורת כלפי הרשימה המשותפת. הם אומרים את האמת, את מה שהם רוצים לומר. אנחנו לא שומעים את הנציגים שלנו, מיישמים את האידיאולוגיה, אפילו מפחדים. השאלה ממה? ממה הם מפחדים? שיגידו, ממה הם מפחדים? לא הגיע הזמן לשאול אותם.
פעם באה אנחנו לקחת אותך לפה, נשים אותם פה ואתה תשאל אותם שאלות. אני מסתובב פה הרבה, אז בשמחה רבה. כל הכבוד לך, יקירי, שמחתי להיות איתך. אנחנו חייבים לחזור עכשיו למבזק, נכון? יש מבזק, לדעתי יש מבזק עכשיו, מבזק, אז זהו. אנחנו צריכים להפסיק את השיחה, אבל אנחנו מודים לך שאיתנו. אנחנו רצים למבזק, זהו להיום, סיימנו עם המשאל העם שלנו להיום. אנחנו כמובן נחזור בהמשך השבוע לעוד שאלות, בעוד מקומות אחרים. יהיו עמנו, מבזק, בבקשה, ולהתראות.